שאלה אחרת, נדבר על זה. בסדר, שאלה אחרת. איך אני מותח את הגבולות בין דברים? אתה לא מותח. סתם, צריך ללמוד לשאול את השאלה. תסביר את השאלה. אני אסביר. לדוגמה, אני נהנה כשאני יוצא לדייט עם מישהי שמאוד מאוד מסוכן לידיי, אבל אני לא נהנה כשאני לא מסוכן לשמירות. אוקיי. לא בבסיס. אוקיי? קצת אחד הוא נהנה במשהו מסוים, קצת אחר הוא לא נהנה במצב. איך זה נקבע? מאוד פשוט. לפי מה שאתה רוצה. אם אתה רוצה את זה, זה גורם לך להנות. אם אתה לא רוצה את זה, גורם לך לא להנות. ואיך נקבע הרצון שלי? איך נקבע הרצון שלך? כן. מה אתה חושב? רק באופן הקריא אולי? לא יודע, בוא נחשוב. אוקיי, אז... צריך לקדח את האף. נראה לך, משתדר על זה. אז תחשוב, אם זה נקבע בצורה דטרמיניסטית, ונניח שזה נקבע בצורה דטרמיניסטית, עדיין יש שאלה איך זה נקבע. בדיוק. אז זאת אומרת, ונניח שזה נקבע בצורה אקראית, גם יש שאלה. למה זה ככה ולא אחרת? למה זה נקבע? השאלה בכל מקרה קיימת, זה לא משנה. אוקיי. אבל בוא נניח שזה כן דטרמיניסטי. אוקיי. בוא נניח שיש רצף של סיבת תוצאה עד אינסוף. אוקיי. אז מה השאלה? אין שאלה. לא, אני חשבתי שיש לך שאלה. טוב, אין לך שאלה. אז אני אסביר לשאלה. הוא בחוץ ניסה לשאול שאלה אחרת יותר מעניינת. הוא ניסה לשאול איך אפשרי הדבר שיהיה לו רצונות מנוגדים. זאת השאלה האמיתית. הוא שואל בחוץ. לפי מה אני בוטח את הגבול בין דברים, אוקיי? עושה את זה כמעט מותחים, אני לא יודע. תקשיב, הוא אומר איך אני מחליט אם זה טוב לי או לא טוב לי. לפי הרצון שלך. הוא אומר איך אני מחליט אם אני רוצה את זה או לא רוצה. יש לי תשובה, מה זה יפה לזה? עכשיו בוא נגיד שאתה לא מחליט. מה שאתה מחליט? עכשיו בוא נגיד שאתה לא מחליט. אבל אני אשלו. אני רוצה את הרצון שלך. אני לא רוצה תשובה לפעם. איך אתה יודע שעייף? איך אתה יודע שאתה רעייף? איך אתה יודע כן, נכון. זה התשובות שלך, זה התשובות שלך. זה אמרת עוד שאלה. לא. זה אותו שאלה, איך אתה יודע? לא, אני... זה מה שהוא שואל. אני שואל אותו, איך הוא יודע? הוא לא יודע, זה מה שהוא שואל, הוא מנסה לדעת איך הוא יודע. איך הוא הולך להשתים? לא, זה בסדר, לפי מה שהוא, לפי כי הוא מרגיש שזה מה שהוא רוצה, אבל איך הוא יודע זה מה שהוא רוצה? איפה הרצון, תעצור. הוא שואל, אבל הרצון נובע מזה שהוא מרגיש שמשהו יותר טוב ממשהו אחר? ולמה הוא מחליט שזה יותר טוב משהו אחר? כי יש לו הרגשת חיסרון. ולמה יש לו הרגשת חיסרון? בגלל שהוא חושב שיש חיסרון. ולמה הוא חושב? למה הוא בגלל? למה הוא חושב? כי הוא לא כולל את הכל. ולמה הוא לא כולל את הכל? למה הוא לא כולל את הכל? כן. בגלל, רגע. יש מאין. לא, הוא לא כולל את הכל, מכיוון שהוא לא רואה את הכל. ולמה הוא לא רואה את הכל בריאה כוללת? בגלל שהוא מגדיר, הוא בהגדרות, הוא בנפרדות. ולמה הוא בנפרדות? בגלל שהוא עושה שילוב שבין הנוכחות והנפרדות. ולמה? מכיוון שהוא לא שאל את השאלה. ולמה הוא לא שאל את השאלה? אני מבינה. ולמה את מבינה אותי? עכשיו אני אסביר. כאילו, למה הבנת אותי עכשיו ולא קודם? הנה עכשיו, למה הבנת אותי? את חושבת שאת מבינה אותי? נניח. למה לא הבנת אותי לפני 2 דקות? כי קודם לא שאלתי, ולמה לא שאלת? לא קשור לקודם לא שאלתי. לא משנה, כי קודם משהו. כן. ולמה קודם משהו? למה לא קודם אחרת? למה כך ולא אחרת? דווקא במקום ובזמן הזה, ככה ולא אחרת. תראו, זאת שאלה קטנה. זו שאלה יותר קשה. איך יכול להיות בכלל שאני מבדיל בין דבר לדבר, אם מצד האמת הם אחד? למה שמצד האמת אחד? תבדוק. זה משהו אחר. בוא נבדוק. איך אתה מוביל? רגע, שנייה. יש פה הנחה, אבל לא מצד אחד. רגע, גם מצד האמת הם לא אחד. לא. בוא נניח שלא. אם לא, זה אומר שהנפרדות היא ראשונה. כן. אז אם היא ראשונה, אז אין שאלה למה היא ככה ולא אחרת, כי כל הזמן ככה. מי אמר שהיא ראשונה? למה הסיפור ראשונה? כי אתה... אם האחדות היא לא הראשונה. מי אמר שהאחדות היא ראשונה? אמרת, אם זה לא אחד. מה זה שאני... אתה שאלה. אמרתי, אם זה לא אחד. אם זה לא אחד, מה זה אומר? שכל הזמן כבר יש את המבנה הזה.
כן, לא יודע. אז אם כל הזמן יש את המבנה, אז אין שאלה למה זה לא ככה, למה זה לא אחרת? כל הזמן יש לי פרודוקס, כל הזמן יש שאלה. יש לי שיטה הזאת. נו, ומה זה משנה? אבל זה מה ששאלה אותו, הוא מונה לך. לא, הוא טועה. הוא בא ואמר לי, בהנחה שהכל אחד. אני לא יודע מה הנחה הכל אחד. לא עדיין הגעתי לזה שאתה יכול לדבר, להגיד, זה פה סיפורים, לא יודע. אבל הוא הלך לשיטתך. טוב, תקשיב שנייה. זה עובד ככה. הוא בהתחלה, איך השאלה הזאת בכלל הגיעה לו? הייתה לו שאלה אחרת. הוא אמר, מה קרה בהפסקה? הוא אמר לי, תראה, כל שני דברים, אני מבין אותם על סמך שני דברים אחרים. עכשיו, את הדוגמה, נגיד שאני אומר, יש תפוח ואין תפוח, זה על סמך שיש שני דברים אחרים בראש. אוקיי? זה מה שהוא אמר. זה הבנו? יש תפוח, זה פרס לדברים. לא, כן, בסדר, לא, הוא אומר שכל הפרדה בין דבר לדבר, זה תמיד מבוסס על שני דברים אחרים. נכון. יפה, ואז אמרתי לו שזה לא נכון. למה זה לא נכון? מה הוא אומר? הוא אומר, כל שני דברים, נגיד, חלון ודלת. אם יש לך שתי ידיעות, זה על סמך שני דברים נוספים שאתה מכיר. חלון, לא חלון, דלת, לא דלת. כן, לא, אבל נגיד, כדי לדעת מה זה חלון, מה זה דלת, אני צריך לדעת עוד כמה דברים. עכשיו, אבל לא משנה, הוא בא להגיד שכל דבר זה לבוש של משהו, וזה לבוש של משהו, וזה לבוש של משהו, זה לבוש. אה, אוקיי, הבנתי, כאילו... נגיד, כמו נגיד, רוצה, לא רוצה, חיסרון, לא חיסרון. אתה מבין, כאילו... סיבה מסובב. עכשיו, אבל אז אמרתי לו שזה לא נכון, למה? כי הוא אמר, כל ידיעה שלי מבוססת על שתי הנפרדות קודמת. אמרתי לו, זה לא נכון, למה? כי בראשון אתה בכלום. בכלום זה לא שניים, כלום זה אחד. זאת אומרת שכל מה שאתה יודע, בסוף זה מתוך כלום אחד. אז קפצה לו השאלה, אמר, אבל אם זה כלום אחד, אז איך זה שאני יודע שני דברים? זאת מהות השאלה הבסיסית, זאת השאלה. נו, בבות יש מה, איך אלוהים ידעת עצמו. נכון. או מאיפה יש מהרי. נכון. ואיך אני חושב. ואיך אני מרגיש? כן, רגע, אמרתי שזו שאלה יותר חזקה מהשאלה למה אני רוצה ככה ולא אחרת. למה אתה רוצה ככה ולא אחרת? אני אמצא לך סיבה. אומר, רגע, זה לא למה אני רוצה. אז לא תמצא סיבה. למה הוא ימצא סיבה? למה סיבה? זה הסיבה, אני שואל עוד למה. נכון, אבל לפחות מצאנו סיבה. אבל לא מצאת סיבה, אתה... טוב, מצאנו סיבה חלקית, בסדר? נגיד, לא משנה, לא משנה, אפשר להתחכם. ולהתחכת, זה ככה. בסדר, בסדר, אני בא להגיד אבל שיש פה שאלה יותר חזקה. איך זה שנייה, יש... איך יכול להיות שמתוך כלום נהיו שני דברים. נכון. שונים. נכון. איך מאחד נהיה שתיים. ולמה השאלה הזאת, נכון שזאת הייתה השאלה הראשונה שלך שקפצה לך לראש, זאת אומרת, איך יכול להיות שבלי לדעת שום דבר, פתאום החלתי לדעת שני דברים. הרי כדי לדעת שני דברים, הייתי לפני כן צריך לדעת עוד כמה ידיעות. אבל אם לא ידעתי כלום, אז איך בלא לדעת כלום, אני פתאום יודע שני דברים. כי כאילו כדי לדעת, אני צריך לסמך הפרדה כלשהי. כדי לדעת מה זה שולחן, אני צריך לדעת שניים שמגדירים משהו שמגדיר את השולחן. אבל אם אני לא יודע שום דבר, איך אני פתאום יכול לדעת משהו? אז התשובה היא שזה לא שאלה. למה זה לא שאלה? התשובה בתוך השאלה. מה זאת אומרת? מה, אמרנו, אם הכל כלום, אז זה שאני יודע שני דברים. אם הכל כלום, איך יש פה קיר ושולחן? אני לא מבין את הכל כלום. תקשיב, קיר, קח קיר, קיר. אתה רואה קיר? קיר. כיסא? כיסא. צמצם אותם, אלקטרונים, אטומים, כלום. לא כלום, משהו אני לא יכול להגדיר אותו. טוב, משהו לא יכול להגדיר אותו. אוקיי. צמצם אותו, לאיפה הגענו? למשהו אני לא יכול להגדיר אותו. האם המשהו אני לא יכול להגדיר אותו של הקיר, המשהו לא יכול להגדיר אותו של הכיסא, זה אותו אחד? כן, אני מניח. אתה יכול למצוא הבדל ביניהם? לא. זה אתה מסוגל למצוא הבדל, כי אם אתה מסוגל למצוא הבדל, אז אתה יכול להגדיר אותו. לא יודע, זה משהו שמבחינתי, לא יודע, אמורפי, לא יודע, מה, לא יודע, לא יודע, לא יודע. אז איך מה לא יודע זה, יהיו שני דברים שונים. יש לי. אלוהים, יש לי כל כך מושלם, והוא מכיל את הכל. עד אין סוף, נכון? אז חלק מהדברים שלו זה שהוא ידע את עצמו עד אין סוף. אבל בראשון, בהתחלה, גם אין מכיל את עצמו, אין כלום. אם... בנקודת ההתחלה, בראשון בבסיס... אם אני אומר זה אלוהים, שהוא מכיל הכל, נכון? שהוא אם אני אומר מכיל הכל, אז הוא מכיל גם את הידיעה של עצמו. זה לא נכון.
כי אם הוא לא מכיל תזמורת... מכיל הכל זה כבר נפרדות. זה הגדרה? מכיל הכל זה כבר נפרדות. בראשון אין מכיל הכל, אין הכל. אין מכיל, אין מי שיכיל. אז אין לכל צד תמוק. המהות. בראשון אין מהות וצורה. לא. בראשון אין אפילו מהות וצורה. כן, נו. אם האחר מי? נו. האם? אמור לדעת את עצמו. אבל אין כלום, איך הוא ידע את עצמו? ידע זה כבר... ידע זה כבר שתיים. אם הוא ידע משהו, זה לא שהיה משהו אחר. לא, לא, אתה חייב להבין משהו. זה לא איך נוצר, איך נוצר קסם. אבל זה לא קרה. השאלה אחרת, השאלה היא יותר קשה. לא יכול להיות שנוצר. לא הגיוני שנוצר. לא הגיוני, רגע. אתה אומר לא הגיוני. אתה... זהו, זה המכשלה. בן אדם בא אומר, לא הגיוני, לא מבין, לא מסתדר, אבל, זה לא להתבונן. אני חוזר, בגלל שזה לא הגיוני, זה לא אפשרי. זה לא אפשרי, אז זה לא משנה לי, תגיד לא אפשרי. אז זה מחויב? לא, השאלה היא באה מתוך מקום ומתוך הנחה שחוקי הלוגיקה מחויבים. זה לוגיקה, מה זה קשור ללוגיקה? אתה שולך, זה אומר שיש לך איזה חוק מסוים שאתה לא מבין את זה. אתה מבין את ההיגיון שזה... אוקיי, אני רוצה להבין, תקשיב, רוצה להבין. תקשיב, להסביר לי. אני מוכן את... אי אפשר להבין. אבל שני... הנה נפלת בפח של עצמך. אז אתה תראה, אין שאלה שם בכלל. זה לי מה פעם לא... אפשר לה... לא... אחד. אני לא יודע לי שאלה בערך, אני חושב שאני מניח שאם אתה תגיד איזה משהו מוחלט בקשיב שאלה. אני לא מניח. מניח, כל מה שאתה זוכר. רגע, הוא, כן. אין שאלה בכלל. כי אם יהיה תשובה, אז אנחנו נשאל לה מה זה. תגיד לי, מה זה הדבר הזה? אם תהיה תשובה, אנחנו נשאל עוד פעם, ולכן יש עוד שאלה. מה זה ולכן אין שאלה? מה זה עוד תשובה? רגע, תעצור. אמרת, אין שאלה, כי אם תהיה תשובה, תהיה עוד שאלה. אין שאלה. אבל מה קשור? אם תהיה תשובה, תהיה עוד שאלה, ולכן תמיד תהיה שאלה, לא ולכן אין שאלה. רגע, אתה הבנת? לא. אתה אמרת משהו לא נכון. אמרת. שאתה מפספס אותו כבר המון זמן. מהצד שזה לא מושלם, אתה מפספס אותו, מהצד שזה מושלם, אתה גם מפספס אותו כשזה מושלם. עכשיו תקשיב. מה אמרת? אמרת אין שאלה. למה? כי אם אני אמצא אותו, אז תהיה לי עוד, אם אני אמצא תשובה, תמיד תהיה לי עוד שאלה. נכון אמרת את זה? רגע, תעצור, אבל זה לא נכון. לא, אבל תקשיב, אבל זה לא נכון, בדיוק, זה מה שהשאלה הצבית, זה מה שהוא תמיד אומר, אין שאלה, אין תשובה, לא. אם אין תשובה, זה מה שאין תשובה, זה לא מה שאין שאלה. אתה תמיד, אתה נתקע, תקשיב, שכח מה רצית לשאול, תרכז איתי. אתה תמיד בקטע, זה שלך את המלכודת. הוא אומר, בכל מקרה לא נמצא תשובה, כי תמיד תהיה עוד שאלה, אז בוא לא נשאל יותר, אבל זה לא עובד. אז אני בבסר... אם הוא היה, אבל אם הוא היה באמת... לא נכון. לא, רגע. אם הוא היה באמת באופן מוחלט... אולי, אבל נראה לי ככה, שאם היה באופן מוחלט... אם אולי היה יכול לדמיין תשובה, הוא לא היה שואל. כן. לא, אז אולי בכל זאת, אולי הוא תמיד היה שואל. תקשיב, אם על כל תשובה יש עוד שאלה, זה אומר שעל כל תשובה יש עוד שאלה, ולכן תמיד תהיה לנו שאלה. תמיד תהיה, לא תהיה.